יהובה יגן. כן. לא רוצה. אתה לחוץ? כן! מאוד לחוץ. אני אנצייף את הדיחה. מה אתה עושה? אני חושב שהאייפון שלך הולך להתנפץ. שלחי את זה מהר באימייל, שזה יהיה לנו. בלי לעצום עיניים, מה? אדוני. 2, 1. It doesn't feel safe. יהובה. יהובה, אלוקים. יהובה יגן! נתקלנו בכמה מהמורות, דניאל, את שמעת את הצלחה של סבא? סבא! דגל ישראל! כמה סימבולי! תגידו לך שלום, שלום! סבא! את שלט לפני שנים? לא, למה? חשבתי כך. אם את אומרת כן, חשבתי כך.